קח את הטלית הזאת, טלית חדשה, תכוון על הערב הנפלא הזה, המיוחד והיחיד במינו, על הכלה הנפלאה הזאת, על הבגדים, על כל מה שיש לך, ותברך את הברכה שכל יהודי היה רוצה לברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. תתעטף, תתעטף. אורחים נכבדים, אתם שומעים את הקצב, תנו קצת מחיאות כפיים. כמה שאוהבים אתכם כאן, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. חתן יקר, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. בשישי בשבת, 15 יום לחודש תמוז, שנת 5768 לבריאת העולם, למניין שאנו מונים פה בעיר הקודש חיפה, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. ענן סהדך החתן המפואר, דרור בן אברהם למשפחת צדוק, אמר להדה כלתה אסתר בת אהרון אחי למשפחת ממן. אבל אלאינתו כדת משה וישראל, וענה בממרה ופסיעתה דשמיא אפלח ואוקיר ואזון ואפרנס ואכלכל ואסובר ואחצה יתכי, כי הלכות גוברין יהודאין דפלחין ומוקרין וזנין ומפרנסין ומכלכלין ומסוברין יד נשיון בקושטה. ויהיבנה לכי מוהרייכי כסף זוזי מתן דחזי לכי מיני, ועלי מזונייכי וכסותייכי וציפוקייכי ומנדעייתכי כאורח כל הרע. וצביעת כלתה דה אסתר ואבט ללאינתו ודנדוניה דענלת לה, בין בכסף בין בזהב בין בתכשיטים, עד שנמצא סך הכל עיקר כתובה, תוספת בנדוניה עולים לסך 555,000 שקלים חדשים. תן לנו קצת ווליום. כולם ביחד. גיטרינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. גיטרינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. איי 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 איי, מזל טוב והצלחה שיהיה לכם זוג יקר. וקנינה מיד החתן במנה דקשה למנקן יבל, מעכשיו ובתקנת חכמינו ז"ל, וגם נשבע בשבועה חמורה בתקיעת כף. תן לי כף. על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת כל הנשבעים באמת, לאשר ולקיים את כל דברי הכתובה הזאת בלתי שום שינוי ותחבולה כלל ועיקר, והכל שריר ובריר ואמת ויציב ונכון וקיים ומזל טוב. תחזיקו את זה ביחד. כן, עוד שנייה אחת. קח את זה ביד ימין שלך. הרי זאת כתובתך. במזל טוב. את יכולה לתת לאמא? אך גיסתי היקרה, שיהיה לכם מזל טוב, מזל טוב למשפחת צדוק. בקרוב בעזרת השם אצל מאיה ואצל כל הרווקות שנמצאות כאן, שיהיה מזל טוב. אני רוצה לקרוא לבמה, יש לנו גם את האחים כאן של החתן של דרור, בקרוב אצלכם במזל טוב והצלחה. אנחנו נבקש את הבן דוד, בבקשה את אונרי, הרב אונרי איינוז, בבקשה אלינו. אי אפשר שלא להרוויח גם את הברכה של האחיין שלי. ברוך הבא ביק, ברוך הבא. אנחנו נבקש, תעבור לכאן. הדר, אתה יכול להוריד לנו את הפלייבק בבקשה? תודה. אתם מוותרים על הברכות, אנחנו נקבל ברכות מאונרי, בבקשה. ברכה ראשונה, שנייה ושלישית.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אדם. האמן שלכם מאוד חשוב. הדר, תן לי את 8. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עזר עד עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם סוס תסיס ותגל עקרה בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה